אומרת התורה, מי שמצער קלה לפני חופתה, אין כללה בתורה שלא מתקלל בה. אומרים רבותינו, המשחיר חיוך מעטופה בלבן, מי זה המשחיר חיוך מעטופה בלבן? אומרים רבותינו, אם אתה משחיר אדם שבוכה, תראו, הגמרא אומרת על אבלים, למה שלושה ימים לבכי? למה? אם ימשיך לבכות יותר משלושה ימים, יבכה גם בשנה הבאה. וכל מי שבוכה ובצער משחירים עיניו. יש לנו בחורה, באולגה, היא קברה, שולה, היא קברה את הבן של ניר, ניר אבולפיה. קברה את הבן שלה. איזה בחורה, איזה אישה. ראיתי אותה לפני כמה שנים. העיניים שלה שחורות, שחורות, שחור. כל המתחת, שחור, מהבכי. תראה מה אומרת התורה הקדושה. תראה מה כותבים רבותינו. כל המשחיר, המשחיר חיוך מעטופה בלבן. אישה עכשיו שהיא דבושה בלבן, קלה. מה, אתה משחיר אותה? כל המשחיר חיוך. אתה מוריד את החיוך ואתה גורם לה לבכי? לזאת שעטופה בלבן הולכת להתלבש בלבן? אומרת הגמרא, ישחירו עיניהם כשיראו קרוביהם עטופים בלבן. אתה עכשיו עושה לקלה עם סמנה לבנה, שחור בעיניים? אתה יהיה לך שחור בעיניים שאתה תראה את הבנים שלך עטופים בלבן ביום קבורה שלהם. אז זה אומרת התורה, אין כללה אשר התורה לא כללה את אשר מי שמצער חתן וקלה. לא ביום החופה. מהם ששמעת הולכים להתחתן, ואתה מצער אותם? תזכור, אתה משחיר את העיניים שלהם, עושה אותם עצובים? אלה שהולכים להיות עטופים בלבן? אתה תהיה עצוב ושחור? ואתה תראה עטופים בלבן את הילדים שלך. זה לא אני אמרתי, זה התורה כבר. אני לא אשכח את זה, אף פעם יצאתי עם איזה מושב בצפון. יצאתי, היה לידי בחור שאני מאוד אוהב. היה גר באפולה, עבר עכשיו מאפולה. הוא ארגן כל רוב השיעורים שלי באפולה, הוא ארגן אותם. אני אוהב אותו אהבה גדולה. אני לא אשכח, בא לי איזה אישה מבוגרת, באה, אמרה לי, אני יכולה לדבר איתך רגע בצד? אמרתי לה, כן, מה אני יכול לעזור לך? וואי, אני חייבת שתעזור לי. אמרתי, למה? אמרה, אני קברתי בן. אמרתי לה, נו, אני קשה לשמוע את זה. אומרת, הרב, אני רוצה לחזק אותך. אתה דיברת פה על איזה נושא, ואמרת שמי שעושה רע לאחרים, יהיה לו רע, וגם לא רואה את זה היום, הוא יראה את זה מחר. מה, עכשיו כאילו מה אני צריכה להרגיש שאני רצחתי את הבן שלי? זה מה שאתה רוצה להגיד לי? אמרתי לך, שלום, אני לא מכיר אותך. היה איתי מאור מימון. אמרתי לה, תקשיב, אני לא נעים לי שאת... מה עשתי לא בסדר אני? אמרתי לו, את עכשיו ידעת לי להבין ש... כאילו, רצחתי את הבן שלי. ילד צעיר, בן 22. הלך לי בתאונת אופנוע. אמרתי, ולך רגע את המסקנה שאני אמר שאת רצחת אותו. אתה אמרת פה משפט שצדיקים ביום שנולדו גם נפטרו. הקדוש ברוך הוא עושה איתם דין ודיין, אפילו ביום הולדתם, יום פטירתם, ואתה אמרת שבמקום שפגם, אתה ככה אמרת פה, הייתי באיזה הזכרה. במקום שאדם פגם, שם הוא ישלם, אם הוא פגם בפה, ישלם בפה, אם... ככה אתה אמרת, אמרתי, נכון, זה התורה כתבה, לא אני. התחילה לבכות, מה זה ריחמתי עליהם? אתה יודע באיזה יום בן שלי נפטר תאונת דרכים? אמרתי, באיזה יום? היא אומרת, יש לי, אני, יש לי אחיין. והאחיין הזה, רציתי לסדר לו מישהי מהעבודה שלי. הוא היה צריך להתחתן ב-24 ל-11. ואני אמרתי לו, לא, מה אתה משפיע אותה לזאת? זאת הייתה עם גברים, זאת הייתה עם זה, זאת מלוכלכת, זאת תראה זה. בוא, יש לי מישהי טובה. אמרתי, בסוף הוא הקשיב לי, הם ביטלו את החתונה. אמרתי לה, וביום של החתונה שלהם, שנה אחרי זה, באותו תאריך, הבן שלי מת תאונת דרכים. אמרתי לה, מה? אומרת, אני ביטלתי את החתונה, ב-24 ל-11, שנת ככה וככה, שנה אחרי זה, ביום הזה, הבן שלי תאונת קטנוע, אופנוע, עם טימקס, הלך הילד בן 22. אז מה, אני רצחתי את הילד שלי. אמרתי לה, צדיקה, אני לא יכול להגיד לך שרצח, כל מת, מה אני אגיד לה? מה אתה חושב? מה אתם משוגעים? לפני 4 חודשים, שאני במהלך להכין את השיעור הזה, ואני בונה אותו, זה לא סתם ככה שלפתי לכם שיעור.
זה אתה לוקח עוד מדרש, ואתה עכשיו יושב, לומד כל היום, ואתה אומר, רגע, נושא, רבנו, אתה יודע מה זה להכין שיעור תורה. להכין שיעור תורה זה יותר קשה מלעבוד עם קונגו 24 שעות. זה קשה. עכשיו אתה פתאום לומד איזה מדרש, והמדרש לא קשור בשלמה, אתה אומר, רגע, רגע, חתן קלה, הוצאתי, שמתי בצד במגירה. שיעור שנכן חתן קלה, אני... זה לא פשוט להכין 5 דקות להכין שיעור. וברוך השם שיש מי שמעריכים מה זה להכין שיעור. לפני 4 חודשים, אני לא אשכח את זה, סיפרה לי בחורה אחת. שיש איזה אימא, אחות שלי, דודה יעני, דודה שלה, יעני, לאימא שלה יש אחות, אחות יחידה. ויש, הם 4, אחות יחידה, הם שני אחים, שתי אחיות. ויש איזה אחות של האימא, שאמרה לאחיינית שלה, אל תתחתני איתו, ניסתה להרוס את החתונה. ביום שההוא ראה מסכן החתן, ככה סיפרה לי מישהו, אצלנו בחולון ראשון. אמרה לי, ביום שהחתן התקשר לכלה ואמר לה, דעת מה, אני כבר לא יכול יותר עם ההתנגדות הזו, אני כבר לא מסוגל יותר. די, לא מגיע לי. היא אומרת באותו יום, הבת של דודה שלי, תאונת דרכים קטלנית בכביש 6. בנס. יצאו מזה חיים. את ניסית להרוס לבחורה עם סמלה לבנה את החיים? את תראי את הילדים של החטופים בלבן. זה חתן וקלה.